דרבי של חיפה, הירוקים של מכבי פותחים ותוקפים את השער שמשמאל. קודם לכן ראינו ששחר הגלה את עצמו ליציע מבודד כאן, ויתר על צ'רן אמן לתוך הרחבה, הנגיחה של חטיב והכדור שלו בחוץ. פסט אבידור, צ'רן מכניס את הכדור הזה לאבידור, תראו את הכניסה של יובל אבידור! איזה פספוס! יובל אבידור, מי שהבקיע צמד בדרבי בסיבוב הראשון היה כאן. טעות של אוטמן, עכשיו דנקוביץ' עוקף את אוטמן למרכז, אבידור! 1-0 הפועל! אנחנו בדקה 75! המחליף שמשאיר את אוטמן מאחור מכניס את הכדור לתוך הרחבה, ואבידור פוגע ושם את זה בתוך הרשת של דודוביץ'. כן, מהלך גדול של דנקוביץ' שמתחיל מפעולה, מטעות נוראית של אוטמן שמאבד את הכדור. דנקוביץ' באחד על אחד עובר אותו, מכניס כדור חד למרכז, יובל אבידור מגיע לכדור ועם רגל ימין בועט. יש נבדל של אבידור. ואני לא בטוח, אני חייב לראות את זה שוב. אני לא בטוח שאבידור היה אחרי סארי פלח. צריך לראות את זה. כדור אצל גולאסה. ועכשיו זהו סיידו. בתוך הרחבה של קאלה, ורד מכניס את הכדור הזה. הנגיחה של פלח! והכדור בחוץ. ססרץ. גוזלן מוריד את זה, דורה במקום, סיידו, חרמון עם המשה, איזה פספוס של גוזלן! הדקה האחרונה של הדרבי. הנה ההזדמנות של טורג'מן! ססרץ פנימה! שוויון אחת! הדקה השלישית של תוספת הזמן בדרבי, ססרץ המחליף עושה 1-1. הפועל חיפה נסוגה, התגוננה לשמור על שער היתרון של אבידור, ועכשיו משלמת. דודוביץ' מוציא את הכדור הארוך הזה, זה מגיע עכשיו לטורג'מן. ססרץ, תראו כמה שהוא פנוי כדי לבעוט ולהכניע את קאלה. כן, תראה, ססרץ לא שיחק הרבה, אבל כשהוא משחק, וגם ראיתי אותו בדקות נגד הפועל תל אביב, השחקן קר של הפועל חיפה. המהלך הזה אמור לנעול את הדרבי. קיוואן ליד הכדור, מכניס אותו לתוך הרחבה, ודודוביץ' עם הצלה גדולה, וטבריזי שורק לסיום. איזו הצלה של דודוביץ' ששומרת על השוויון הזה בדרבי. שימו לב, הכדור לתוך הרחבה, קלושצ'וביץ' עם הנגיחה, ודודוביץ' מצליח להוציא את הכדור גם עם נגיחה. אם תשים לב, דודוביץ' לא, הכדור כל כך קרוב שהוא לא מספיק להגיב, ולכן הכדור פוגע לבראש, ומהראש של דודוביץ' הכדור יוצא החוץ. אפשר להגיד ככה, דודוביץ' התחיל את שער הסביון, ודודוביץ' שמר עליו בדקה האחרונה.